שלום עליכם, עם ישראל. השתבח שמו לעד, זכינו. נכנסים לשנת תשפ"א. זו שנת פה. בשנה הזאת, בעזרת השם, צריכים הרבה הרבה לתת פול גז ולדבר עם השם. בתפילות, בהתבודדות, להוציא דיבורים מן הפה. תשפ"א. כל הדיבורים שלנו הכי מקרים. כולנו, הכל להוציא מהפה על מנת שנזכה לגאולה, לניסים, לנפלאות, לראות ישועות. שתף אתכם באיזה מעשה שקרה לי. השנה ברוך השם זכינו להגיע לרבנו הקדוש על ראש השנה באומן. וככה, כמידי שנה אני יורד להתבודד שם בנחל שם, בתשליך. יש לי איזה פינה שם מיוחדת שאתה קצת יורד למטה וממש יורד על שפת הנחל. ובעודי מתהלך שם ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, אני שם לב לצלב העומד שם על הגבעה. הצלב הוא לא דבר חדש, הוא נמצא שם כל שנה. רק מה? אני רואה שמולו הם הוקם אוהל עם שלושה שוטרים. עומדים שם ככה שלושה שומרים, ושומרים על הצלב. אבל זה לא הדבר המוזר בסיפור. הדבר המוזר בסיפור, שסמוך לו גדרו את הצלב בגדר. זאת אומרת, כל הצלב כולו מגודר. ולי עלתה שאלה. הרי רבנו אומר בתורה א', שאדם צריך תמיד להסתכל בשכל שבכל דבר. תמיד להסתכל מה הקדוש ברוך הוא מראה לי. ולכן, כשראיתי שהצלב מגודר מכל כיוון, שאלתי את עצמי, אם יש שוטרים במקום, ששומרים על העבודה הזרה הזאת, בשביל מה צריך גדר? מי יתקרב לשם? הרי הם, ימח שמם, רשעים אלה רשעים גמורים. הם רק מחפשים שמישהו יעשה את הטעות. הם ישר מכים, ישר מרביצים. אין להם רחמים. לכן שמה צריך את הגדר הזאת? ואז שאלתי את הקדוש ברוך הוא, אמרתי לו, ריבונו של עולם, מה אתה מראה לי? התחלתי את ההתבודדות ואני שואל לו, מה אתה מראה לי, ריבונו של עולם, למה דווקא הגדר הזאת קורצת לי לעין? ואז למדתי, אחים יקרים, דבר מאוד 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 חשוב בעבודת השם. מאוד חשוב. ובעצם זה הדבר העיקרי כדי שאנחנו, אחים יקרים, נוכל לצאת מהתאוות והמידות הרעות שלנו אחת ולתמיד. הרי בשביל מה הגעתי לנערת השליח? רבי לוי יצחק בנדר אומר ששעה התבודדות זה שעה של יישוב דעת. אדם צריך להגיע ליישוב דעת שלם, כזה יישוב דעת צלול ומובן שהוא הולך לדבר עם השם, בלי שום הפרעות, בלי טלפונים. אתה שם את הטלפון על שקט, כל הדברים מסביב, ורק לדבר עם השם ולעשות חשבון נפש. ריבונו של עולם, יש לי את האהבה כזאת, אני רוצה לצאת ממנה. מלידה רעה כזאת לצאת ממנה. ולשם זה, ברוך השם, אנחנו מתכנסים ומדברים, ולשם זה ירדתי לנערת השליח להתבודד, ולבטל איזה מידה או תאווה רעה. ואז הבנתי את המוסר השכל בעצם. בפרשת שופטים כתוב, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אז השוטרים, ככה מסבירים המפרשים הקדושים, שהעניין של השוטרים מרמז על לימוד ההלכה. שאדם יהיה לו גדרות במוח וישים לעצמו שוטרים. ללמוד מה מותר ומה אסור בהלכה. כדי שאשר ילך באיש ישראלי בדרך הנכונה ולא יטעה בדרך. לכן חז"ל קבעו לנו הלכות. כדי שנדע מה אסור ומותר בחיים הפרטיים שלנו ובחיים בכלל. ובכל שעריך, אמרנו שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, זה מדבר על השערים שיש לאדם במוח. אנחנו נכנסים תכף לחג הסוכות. וזה כמו שאומר רבי נתן בליקוטי הלכות בהלכות סוכה הלכה א', אומר רבי נתן שיש לאדם ארבע מחיצות במוח, והם כנגד הארבע דפנות בסוכה. זאת אומרת, שאדם צריך לשמור את המוח שלו, שלא יצא מגבול הקדושה, שלא יחמיץ, שלא יצא למקומות טמאים. המוח בעצם הוא הסוכה, הוא מקום קדוש, קודש קודשים, כמו שידוע. שחסידים וקדושים וצדיקים, כמו הבעל שם טוב הקדוש, הם מנשקים את הדפנות של הסוכה. ממש מנשקים כל פינה פינה, למה יש לה קדושת בית הכנסת. אז לכן הסוכה, בוא נדמה אותה, היא בעצם רשות היחיד. מקום קדוש. ממש קודש קודשים. כמו שהזוהר הקדוש מכנה את הסוכה, וקורא לה, צילה דמאמנות, הצל האמונה. אתה בתוך הסוכה, אתה בתוך בית כנסת. קודש קודשים. וחוץ לסוכה, אנחנו באיפה נמצאים? ברשות הרבים. שזה מרמז בעצם על העניין של מקום פיתויים, מקום של תאוות, מקום של יצר הרע. ואז ירד לי משם הסימון.
מהדיבור הזה של רבי נתן ירד לי הסימון איך זה מתקשר לצלב. והבנתי למה לא מספיק שיהיו רק שוטרים שם במקום מול הצלב ופתחו שם אוהל. והיה צריך לתחם בעצם את כל הצלב, לגדר את כל הצלב גם בגדר. אדם, אחים יקרים, אדם יכול ללמוד תורה בלי סוף. הלכה, גמרא, אפילו מוסר ספר רבנו, דברים שמאורים, חזקים את הנפש. ואף על פי כן, לא יוכל לחזור בתשובה. ויותר מזה, גם הוא ילך לשיעורי תורה, וישמע שיעורים מפעירה ולא ישתנה. לא יחזור לתשובה באמת. איך זה יכול להיות, אחים יקרים? אדם לומד תורה, הרי תורה מגנה ומצלה. תורה היא מעל הכל, אין משהו אחר. אז איך זה יכול להיות? איך אדם לא ישתנה? אחים יקרים, כידוע העץ הרה הוא הברסלב הראשון. הוא אף פעם לא מתייאש. העץ הרה לא פרייר. מה עושה העץ הרה? העץ הרה עובד עלינו. לכל אדם לצערנו, לכל אחד מאחד מאיתנו, יש איזה תאווה, איזה מידה רע. אחד יש לו אייפון, אחד קשה לוותר על אירועים מעורבים, שמשמור שלא נדבר על חופים פרוצים, על דיבורים אסורים, על שתייה, סמים, אלכוהול, השם ירחם. לשון הרע אמרנו, והרשימה עוד ארוכה עד לפלנד. כל אחד יש לו איזה תאווה, איזה רצון רע, שביחד איתו הוא רוצה לעבוד את השם, קשה לו לוותר עליו. היצר בעצם מתחם לו אותו, מגדר לו את אותה תאווה, ואומר לו, תעבוד את השם כך, אפשר. אפשר גם ככה לעבוד את השם. זה מה שהיצר עושה. היצר כביכול אומר לך, תעבוד את השם עם זה, לשלב ביחד, שמשמור סמים ותפילה, אירועים מעורבים ולשון הרע, עם תורה ושיעורי תורה. תלך לשיעור תורה, אבל אחרי זה תלך לאירוע מעורב, תשב עם חברה שמדברים שם שטויות, שמדברים שם מאבלי העולם הזה. עץ זה רק כביכול אומר לך, אח יקר, אל תגזים, אל תשתגע, אל תרבה יותר מדי בתפילה, בתורה, למה? שלא תהיה איזה פינגווין, כמו אלה במאה השערים, שלא תהיה איזה משוגע, שלא תתחרד, שלא תהיה חסיד. זה מה שהיה צורה עובד עלינו. אומר לו, תישאר עם כיפה וציצית על הראש, תישאר יהודי. אבל מה אם התאוות הוא משך אותך? תגדור לעצמך את התאוות. ולכן, אחים יקרים, זה יצרה גמור. יצרה שמאוד מאוד מאוד צריכים להיזהר ממנו. חברים, בפרט חברים. אומר דוד המלך בתהילים, חבר אני לכל אשר יאוך. אז שמעתי הרב דניאל זר שיחי אומר, מה זה חבר אני לכל אשר יאוך? אומר דוד המלך, אני חבר רק מי שיש לו יראת שמיים. תראה לי מי אתה, אח יקר, אני אראה לך מי החברים שלך. אם זה חברים שמסתכלים על טלפונים, על דברים אסורים, על נשים, על פריצות, על סמים, על ממון, על גאווה וכבוד, ואתם רק טיולים בחול, מסיבות ובילויים, ולא נותם לימוד תורה, ספרי תורה, שיעורי תורה, מצוות, חסדים, התבודדות, צדקות, קרבת השם, להתקרב לקדוש ברוך הוא. אז מה זה שווה? רק חברים שרוצים יראת שמיים. אין דבר כזה חברים, אומר מורנו הרב שלום ארוש יחיה. יש דבר כזה חברותה. לכן היה צערה בעצם כביכול מרדים אותך, אומר לך, אל תגזים. אל תגזים, אל תתחרד, תעבוד השם, אמא תעבוד לך שלום. למה? והוא מבא לך גם בהמתלה, באיזה ככה תשובה ככה מפתה. אומר, תראה, כל החברים ככה, כל הדור ככה, כולם ככה. עובדים את השם עם מותגים, עם תאוות, עם דמיונות, עם עולם הזה, ביחד. מה שנקרא את ה... אני לא אוהב להגיד את המילה הזאת, אבל על כל פנים שנצייר את זה, את החילוניות עם החרדיות. בעצם אין דבר זה חילוני. יש דבר כזה חולני. אבל על כל פנים אנחנו יהודים. לא חילונים ולא חרדים. אבל היצר הוא משחק אותה. הוא יודע איך לעבוד עליך. הוא אלוף היצר. לא סתם נקרא אלופי עשיו. אלוף נחת. אלופי עשיו, הם אלופים לעשות הכל בנחת, ברוגע, להראות לך, תראה, זה יופי. אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא גם עם הצורה הזאת, רק אל תגזים, אל תתקרב יותר מדי. למה לא להתקרב יותר מדי, חקרים? מה אתה מפחד? תראה מה הולך בחוץ. מלחמות, שיגונות, אנשים משתגעים בחוץ. מאבדים את הזהות שלהם, אנשים חרדות, כדורים, שם ישמור מה הם עושים. אנשים בני 40, 50, 70, עדיין על רטלין, ציפרלקס, דברים, כדורים נגד דיכאון, לוקחים סמים בכמויות. למה? כי הם לחוצים מהמדיה, הם לחוצים מהחיים. כי יש שם את הטלפון הזה שהורס משפחות, שהורס את הנשמה, שהורס את הגוף, שהורס כל חלק בנשמה שלך. כל חלקה טובה סביבך ותורך הוא הורס. תאוות, מידות רעות. אדם יש לו טלפון היום פרוץ, הוא עובר על כל התורה, על כל 10 הדיברות, באיזה ליטוף אחד קטן, שם ישמור. זה דברים שלא היו פעם. היצר עובד עלינו, אחים יקרים. אין משהו אחר בחוץ. יש רק דבר אחד. קודש בריחו ושכינתה, הקדוש ברוך הוא. הוא השכינה הקדושה, הוא האמת. והוא רוצה אותך, והוא אוהב אותך, והוא רוצה שתתקרב אליו.
אבל היצר רוצה לעצור, הוא רוצה לגדר לך את התאווה שבך, וזה מה שהתחדש לי באומן, ביהודי יורד להתבודדות שם, בנער התשליך. היצר כביכול אומר לך, תראה כל החברים ככה, הנה זה עובד יפה, זה זורם, מה, כולם ככה מצליחים בחוץ, הנה אתה רואה, הוא עובד יפה, אתה לא יודע מה קורה לו בנפש, יכול להיות שבפנים הוא מת, חי מת. איך אמרו פרשת והתחנן? כי מדומני זה בעליית, סוף עליית ראשון, ואתם הדבקים בהשם חיים כולכם היום. ואני שאלת עצמי, מה זה חיים כולכם היום? הרי אתה יכול ללכת בחוץ, ואתה לראות, אתה יכול לראות בן אדם בחוץ, כולו עגילים, ואיזה, יש לו איזה מטטה על הראש בצבע ורוד, או איזה קוקו למעלה. זה יהודי, אח יקר, זה הבן של השם. לא יורדים עליו, לא צוחקים עליו. אבל אתה רואה אותו, אתה אומר, בן אדם רחוק מתורה ומצוות. אין שום קשר, אתה רואה אותו עם סיגריה, בשבת, מטייל עם איזה כלב, אתה קולט שאין לו שום קשר למציאות. אז איך זה יכול להיות? אני רואה שהוא חי אבל. כתוב בתורה, ואתם הדבקים בהשם חיים כולכם היום. הנה הוא חי. אלה אחים יקרים. החידוש הוא שאדם יכול ללכת בעולם הזה, ומהצד אתה בטוח, הנה תראה הוא חי. כמו שאמרנו עכשיו, כל החברים עובדים את השם עם תאוות, אז גם אנחנו יכולים. הוא אולי נראה לך חי, אבל בפנים הוא מת. זה נקרא חי מת. אבל אתם הדבקים בהשם חיים כולכם היום, זה אדם שזרק את התאוות האלה החוצה. אמר, אני לא רוצה בזה. חבר אני לכל אשר יאוך, אני רוצה יראת שמיים. אני רוצה לימוד תורה, אני רוצה תפילה, אני רוצה לב. רחמן עלי בבאי. אח יקר, הקדוש ברוך הוא, רוצה את הלב שלך. הוא רוצה את האמת שלך. שתזרוק את התאוות האלה. וגם אם קשה לך, אז תרצה. כמו שרבנו הקדוש אומר, רבי נחמן מברסלב, ברצון תרצה הכי גבוה. לזרוק את האייפון, לזרוק את האירועים המעורבים. לזרוק את החופי ים פרוצים, את המותגים, את הסמים, את התאוות, את ההמון, את הגאווה, את הכבוד, את הבתים, את הבניינים, את המכוניות. הכל תזרוק. ברצון תרצה לזרוק את הכל, תרצה שם הכי גבוה. אבל אם זה מפיל אותך, נפל אותך על הנפילה קטנה, התורה שאתה לא מצליח, אל תיפול מהאמונה. זה מה שרבנו אומר. ברצון תשאף, תטוס הכי גבוה. תטוס למרחקים. ברצון תשאף להתקדש, לזרוק את כל היצרה. לזרוק את כל המשחית. אבל שזה לרגע, אם לא הולך לך להפיל אותך אפילו כאוזה מהאמונה, אפילו כמצוץ. תחזיק חזק אח יקר, תמיד תתפלל, לצאת מהתאוות, תרצה, ואתה תראה שאתה תחבר לחברה טובה, חברה קדושה, אמת, תזכה להקים משפחה, תזכה לדרך בזה של תורה, אתה תצליח את הכל. אז לכן, היצר עובד עלינו, ואומר, תראה, זה עובד יפה. זה אולי עובד יפה, אחים יקרים, אבל זה עובד יפה רק לכמה רגעים. זה שקר. זה שקר, זה רעל מצופה בשוקולד. ולכן היצרה לא מסתפק רק בשוטרים וגידר את העבודה הזרה בלב של האדם. הוא גידר את הצלב הזה באומן למעלה. הוא גם שם גדר כי לא מספיק שוטרים. לא מספיק רק שאדם ילך ללמד הלכה יום ולילה וילך לשיעורים. אדם צריך לעשות עבודה מעצמו, וכאן זה החידוש שהתחדש לי באומן. אמרנו מקודם, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. את עניין השוטרים הזכרנו, אבל השופטים עדיין לא הזכרנו. עכשיו אנחנו מזכירים את עניין השופטים. עניין השופטים מזכירים עכשיו, שופטים זה מרמז על עניין המשפט. דיינו שאדם יש לו זמן ביום, זמן מקום, לעשות בו חשבון נפש. לעצור את היום, יש לך כמה דקות בפנויות, אם שעה מה טוב, אם פחות, כל טוב. העיקר תהיה עקבי. שאדם יש לו זמן ביום לחשבון נפש, לשפוט את עצמו, ולהתוודות, ולהתחרט, ולקבל עתיד על עצמו, לברוח מאותה תאווה או מידה רעה, שכל פעם עובדת עליו, והוא חוזר שוב חלילה, ועובר מה שעובר. וכמובן, חלק ניכר מהמשפט היא הצעקה להשם יתברך מאום כדלי במהלב שלנו. יצוק להשם ריבונו של עולם, תוציא אותי מהתאווה הזאת. תוציא אותי מכל התאוות ומשול תחתיות. לצעוק את זה מקירות הלב, לא להתבייש, אחים יקרים. ואז הבנתי שהמתכון לצאת מכל הרע שאחוז בנו, אחים יקרים, לפרוץ את כל הגדרות, לבעוט בגדרות בעצם, לבעוט בצלב הזה החוצה, להשליך אותו לנהר, זה רק על ידי שאדם גם מתפלל וגם לומד. דהיינו על ידי תפילה ותורה. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. וזה מה שרבנו רצה, אחים יקרים. זה מה שרבנו רוצה. שנלמד ונתפלל. למה? כדי שנוכל לקיים את מה שלמדנו. זה מה שרבנו אמר, תפילה, תורה, תפילה. תתפלל שתוכל ללמוד. למדת תורה? עכשיו תתפלל עוד פעם. בשביל מה? כבר התפללתי בהתחלה. כשתוכל לקיים את מה שלמדת. למדת הלכה, למדת מוסר, למדת גמרא, למדת שאסור ללכת עם חברים לא טובים. למדת שאסור ללכת למקומות פרוצים. למדת שאסור להחזיק מכשירים טמאים. למדת שאסור לגעת בדברים אסורים. למדת שאסור לטור אחרי העיניים. למדת הרבה דברים, אבל איך תקיים? רק תורה לבד לא תופס. תורה ותפילה.
כי על ידי התורה נתקבלים כל התפילות וכל הבקשות שאנו מבקשים, שאתה גם לומד תורה וגם, וגם מתפלל. אז יש כאן סייעתא דשמיא, ללימוד שלך עולה למעלה, עד כיסא הכבוד, משם. אבל מתי כשיש תפילה? כמו שרבנו אומר, תעשו מהתורות תפילות. ואז תראו שינוי אמיתי בחיים שלכם, איך יקרים. תראו מה זה שינוי, תראו מה זה תשובה אמיתית. תראו מה זה התקדמות ברוחניות, קרבת השם. כי אם אתם עדיין הולכים אותם חברים ולא עושים שינוי, זה לא קרבה אמיתית. לעבוד את השם עם תאוות ועם הקדוש ברוך הוא, זה דמיון, זה לא אמת. זה אולי עולה איזה גבול מסוים, עד כמה אתה יכול לחיות ככה? תשאף, תשאף, תרצה להתקדם. עד כמה אתה יכול להיות פרווה? עד כמה אפשר לאכול כל יום רק טונה? לפעמים בן אדם בא לו גם סטייק, בא לו גם אנטריקוט, בא לו משהו. בא לו משהו יותר משובח. המשובח זה התפילה, זה התורה, זה הדבקות בהשם יתברך. אבל כשאדם יש לו גם תאוות וגם מידות רעות, אין חיבור, יש נתק. יש קיר מפריד בינך ובין הקדוש ברוך הוא. למה? כי אתה מסתכל איפה שאסור. כי אתה מדבר מה שאסור. כי אתה מסתובב עם חבר'ה שלא מדברים על התכלית. שלא מעניין אותם קרבת השם. וזה מה שהתחס בסייעתא דשמיא באומן. יש מעשה מעניין שהבעל שם טוב הקדוש הביא, ובעזרת השם נקריא לכם אותו. פעם הבעל שם טוב לקח את כל הקבוצה שלו, כל התלמידים שלו, ואמר להם, חבר'ה, בואו, יוצאים לנהר. טוב. התארגנו, כולם יצאו לנהר. הנהר כפו שם, באוקראינה נקפא לגמרי. עכשיו אפשר לעבור עליו. באמת, ככה זה היה פעם. זכיתי להיות באומן, בחנוכה, קראנו את התשליך, כולו כפו, אנשים התחילו ללכת עליו. אבל כל פנים, הבעל שם טוב אמר, הנהר נקפא, אפשר לעבור עליו, בואו נלך. בואו נלך בלילה, נתחבא שם מאחורי השיחים ונראה מה הגויים עושים שם. תלמידים לא הבינו, אבל אמרו, הצדיק אמר, הולכים, לא שואלים שאלות. נעשה ונשמע. טוב. הגויים היו עושים שם חגים וריקודים, שוטים לכבוד הנער שנקפא, אפשר לעבור עליו עכשיו ברגל. קיצור, נהנים מכל שטות. אמר הבעל שם טוב, בואו נלך, נראה מה הם עושים, משתוללים, קופצים, משתקרים ככה, נציץ, נראה מה שהם עושים. טוב. הם ראו, מתאספים מכל ההערות, הגויים באים מכל הסביבה, עשרות אלפי גויים, באים מכל מקום, ילדים, עגלות, באמצע הלילה. בא הכומר הראשי, עומד שם, רואה שכולם מתאספים, נהיה הלילה, יורד שלג, הגוי ניגש הנער כפול, לקח איזה חרב, סרטט, שתי וערב צלב ענק. בסדר, הם מותחים חוק הפיים, לשתות, להשתכר, שותים כמו מעבולים, כאילו אין מחר. שותים, רוקדים וזה, סרטי צלב גדול, התחילו מדורות, בלגן, ריקודים, השתקרו עד 1-2 בלילה, ואז הבעל שם טוב והתלמידים חיכו מאחורה שם, הציצו, הסתכלו, חיכו עד סוף הטקס, עד שיגמר כל הדמיון הזה. טוב. הבעל שם טוב עכשיו אמר להם, חבר'ה, אחרי שחזרנו הביתה, כל אחד יספר לי מה הוא ראה. טוב, אחד אמר לו, תראה, ראיתי את החבר'ה שותים, שותים, משתגרים וגורים למסכנים, אין להם חיים, אין להם תכלית, רק שותים, שותים כל היום. אחד אמר, תראה, היו שם אנשים, באו עם ילדים, בעגלות, בני שנה, שנתיים, שתיים בלילה, איזה אכזריות, אין להם רחמנות, שיא הקור, אוקראינה. אמר להם, בעל שם טוב, לא לזה התכוונתי. התכוונתי לדבר אחר. לא הבינו מה הוא רוצה, אמר להם, בעל שם טוב, תראו טוב מה היה בהתחלה, שימו לב. מה ראיתם בהתחלה? מה, איזה ניואנס ראיתם בהתחלה? אז אמרו לו, התלמידים, ראינו שבא הכומר הזה עם אח שימו, ועשה שתי וערב, צלב גדול. זהו. אמר להם, או, הבעל שם טוב, אמר להם, זה, לזה רציתי שתשימו לב. אמרו לו, מחילה רבנו, מה משנה המשוגע הזה עכשיו שעשה צלב גדול? על הנער, מה זה משנה? יש עוד מיליארדים של צלבים בעולם. אז הצלב הזה, מה זה משנה? אמר להם, לא, אתם לא הבנתם. מתי אפשר לצייר צלב, אח יקר? כשהנער זורם אפשר לצייר צלב? לא, אי אפשר, למה? כשהנער זורם, מים זורמים, נחל זורם, אפשר לצייר צלב? לא, אבל מתי אפשר לצייר צלב? כשהנער כפו, כשהלב שלך כפו, כשאתה כבר לומד, לא בשמחה, מתפלל לו בחשק, מקיים מצוות, חסדים, תורה, כמצוות אנשים מלומדה, כאילו אתה מחתים כרטיס לעבודה, כאילו אתה עושה טובה שאתה עושה איזה מצווה לכבוד הקדוש ברוך הוא, רק אז אפשר לצייר צלב על הלב שלך. זה מה שהבעל שם טוב רוצה ללמד את התלמידים. אמר להם, כשהלב לאט לאט נהפך לקרח, שאתה מפסיק את הריקודים, את השירים, את ההתלהבות, את הריתחה, את האש, את הכיסופים, רק אז אתה רדום. זה כשהוא נהפך לקרח, אבל כשהלב זורם,
כשהלב זורם, כשהנהר זורם, אז אפשר להכניס את הלימוד, את התפילה, את השמחה, את הריקודים, את החשק בתפילה. זה כבר לא נהיה כמו מצוות אנשים מלומדה. אתה לומד תורה בחשק, בכיסופים, אני הולך לראות מה רוצים בגמרא, אני יכול לראות מה הלכה אומרת, אני יכול לראות מה רבנו אומר, אני יכול לעשות חסד בחוץ, אני יכול לעשות התבודדות, אני יכול לצוק להשם, אני יכול לעשות לקברות צדיקים, שאתה עושה את הכל בהתלהבות, בשמחה, בחיות, רק אז אפשר לשבור את הצלב הזה מתוך קרבנו. לכן, אחים יקרים, לא צריכים לחפש אלטרנטיבה אחרת. שום צלב, שום עבודה זרה, שום להיות קפואים. תהיו בהתלהבות, אומר הבעל שם טוב הקדוש. תעבדו את השם בשמחה, בהתלהבות, בחיימות. תכניסו את הקדוש ברוך הוא לתוך העניינים, לתוך השמחה, לתוך האמונה, לתוך התפילות, לתוך הרצונות, לתוך הכיסופים. תאמינו שהשם אוהב אתכם. תאמינו. אמרנו, בסוף תפילת יום כיפור, יבואו ויגידו צדקתו, לעם נולד כי יעשה, לככל בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב יענך, כי כבר רצה אלוקים את מעשיך. זה ככה, בסוף תפילת הנעילה אמרנו את זה, ואז התחדש לי על זה חידוש. תראו מה זה, כמה קדוש ברוך הוא אוהב אותנו, חזל מגלים לנו. אחרי כל ההבונות שכל אחד ואחד עובר בדור הזה בפרט, תראה, מקומות שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גומרים לא עומדים. זה אמת, זה מציאות. בפרט בדור שלנו, זה דור חרבו דרבו. רק להיות עם פאות, להיות עם זקן, להיות עם כיפה על הראש. כיפה, כיפה, הגזמתי עוד פאות זקן. כיפה על הראש, ציצית. צריך לרקוד שעה. צריך לרקוד יום שלם. למה? כי כבר רצה האלוקים את מעשיך. עץ רק כידוע, כמו שמורנו הרב תמיד אומר, רדיפה עצמית, תמיד רודף אותך. רק רע כל היום. רדיפה עצמית, ראשי תיבות רע. אנשים שוכחים את הרשפי הבית של רבי נחמן. רשפי הבית של רבי נחמן אומרת, לדון לכף זכות כל אדם. אבל שכחו דבר מאוד מאוד חשוב ברשפי הבית, שזה בעצם הנקודה של רבנו. רשפי הבית גם מעצמך, אחי יקר. אל תיאש את עצמך. היצר רוצה להפיל אותך. תראה, חטאתי כל השנה. תראה, מי אמר עכשיו שהכיפור הזה, קדוש ברוך הוא מחל לי על כל האבונות? מי אמר שהשם אוהב אותי? ממש לא. אחים יקרים, ההבדל שלנו לבין הגויים, לבין אומות העולם, זה שגם הם מאמינים שיש בורא לעולם. אבל מה הם מאמינים? באמונה כוזבית. הם מאמינים שהשם כולו דין, חס ושלום. אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא גם דין וגם חסד. נכון, יש עונש, קדוש ברוך הוא, כמו שהרב אומר בפירוש, בסידור שלו, קדוש ברוך הוא לא וטרן למי שלא רוצה לעשות תשובה. הוא לא וטרן, הוא לא מבטר. אבל זה לא אומר שהשם רוצה לרעתך. לא אביט אבן ביעקב. שם לא חפש את העוון שבחר, הוא מוכב שתעשה תשובה. תבקש מחילה, סליחה, תתוודה, תתחרט, ומחלתי לך, סלחתי כדבריך. וזה אנחנו רואים בסוף תפילת כיפור, סוף תפילת הנעילה. חזל מגלים לנו, אומר לך הקדוש ברוך הוא, תלך אחי יקר, תאכל בשמחה, תשתה יין, תהנה עם המשפחה, למה? כי כבר רצה האלוקים את מעשיך. הקדוש ברוך הוא מחל לך את כל ההבונות, שלא כזה חזה דמיון או מחשבה של כוחי ועוצם ידי, של גאווה, של איזה רע, של איזה רדיפה עצמית, תראה, אני לא טוב, לא סלחו לי. חזל מגלים לך, כי כבר רצה האלוקים את מעשיך, השם אוהב אותך. זה לא רק שיר. השם יתברך, תמיד אוהב אותי. זה לא רק שיר, זה אמת. כמו שהרב בזמנו אמר, וגם עד היום הוא אומר את זה, על השיר או אמונה או גיהנום, אנשים שרים, או אמונה או גיהנום. כל טוב ויפה שיש את השיר הזה. אבל החיים הם באמת ככה, חקר. או אמונה או גיהנום. או אמונה חברה טובה, דרך של תורה, או גיהנום. לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אבל עם התאוות שלנו. תרצה לצאת מהתאוות. תשאף לצאת מהתאוות. תתפלל להשם, ריבונו של עולם, תוציא אותי מהתאוות האלה. על זה השיעור, תבקש. אל תאכל את עצמך אם אתה לא מצליח, ואתה עדיין. תמשיך לעבוד השם. גם אם התאוות, אין ברע. אבל תבקש. כי אחרי מעשים שאני שאלו אותך, למה לא ביקשת? למה לא רצית? העיקר זה הרצון. הזוהר מפליג מעט הרצון, אין שום דבר אחר עומד בפני הרצון. תרצה את השם יתברך. תרצה את השם. אל תוותר לעולם. תרצה לעבוד השם בעוזת העצומות. נפלת? תקום, אל תתייאש. הראית על השם ריבונו של עולם, שמתי את הקל שלי אצלך, הנה הרצון שלי. אני רוצה לא לעבוד, לא לעבוד עבודה זרה. אני רוצה לעבוד אותך בלי עבודה זרה. אני רוצה להפריד את הרע הזה, להוציא אותו ולעבוד אותך באמת. תרצה. וזה מה שחזל אומרים לנו. כי כבר רצה האלוקים את מעשיך, השם אוהב אותך. תאמין שהשם אכל לך, שהשם סלח לך. תאכל, תשתה, תרקוד, תשמח, תשיר, השם יתברך, יתרצה, מאכל, סלח לך, אבא שלך אוהב אותך. ריבונו של עולם אוהב אותך, תאמין בזה. אנשים אוכלים את עצמם, לא מאמין שהשם אוהב אותם. זה ההבדל בינינו לבית האומות העולם.
אומות העולם הולכים בדין. השם מעניש, השם כועס, השם זה, בגלל זה מתנהגים כמו בהמות, כמו חיות. אבל אנחנו יודעים שהשם אוהב אותנו. יחי ההבדל הקטן. אבא אוהב אותנו. השם יתברך, תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. תמיד תאמין בזה החקר. שהשם אוהב אותך ותמיד יהיה לך רק טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ואתה תראה כמה ניסים ונפלאות, ופתאום נפתח לך פה ונפתח לך שם. דווקא כשלא הולך, מתוך המצר תקרא להשם, מן המצר קראתי יא, י' ק' ו' ק', אתה צועק להשם בתוך הצרה, מתוך המצר, מתוך המצרים שבך, מתוך הניסיונות והבלבולים, בפרנסה, בבית, בחוץ, אנשים, עבודה, סביבה. עבודת השם להתקרב, כמו שדיברנו, יש תאוות מידות רעות, לא יכולים לצאת מזה, רוצים לעבוד השם באמת, לזרוק את החברה הלא טובה. תזעק להשם, מן המצר קראתי יד, תראה כמה לך עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. הטוב הזה רק הולך וגודל. השבוע, כמדומני, אתמול היה יורצייט של רבי אושר פיינד, אחד הצדיקים מהדורות הקודמים. ורבי אושר פיינד היה אומר מאמר חזל מאוד מעורר. אומרים חזל, מה הוא רחום? אף אתה יהיה רחום. מה זאת אומרת? הוא אומר, כמו שהקדוש ברוך הוא, אומר רבי אושר פיינד, כמו שהקדוש ברוך הוא, רחום איתך, אף על פי שנפלת לאיפה שנפלת, ונפלת לתאוות, וחטאת אתמול, ושלשום, ועשית מה שעשית, ועברת עבירות איסורי דאורייתא ודרבנן, ולא משנה איפה נפלת, אף על פי שנפלת, השם עדיין רחום איתך ואוהב אותך, ככה אתה תהיה רחום עם האחים שלך, עם עם ישראל, עם המשפחה שלך, עם הסביבה שלך, עם החברים שלך. כמו שאתה נפלת, והקדוש ברוך הוא נשאר רחום איתך, אומר רבי אושר פיינד, גם אתה, כשאתה רואה את החבר שלך נופל, שאתה רואה איך הם נופלים, אל תדון את כמה חובה, תראה את אלה. תראה איך הם נופלים ככה, תראה מה זה, זה חסידים, זה צדיקים, זה עובדי השם, תראה את החילונים האלה, תראה את הרחוקים האלה. לא אביט אבן ביעקב. לא אביט אבן ביעקב, מה הוא רחום, הקדוש ברוך הוא כלפיך, אף אתה אהיה רחום עם הסביבה. לאהוב את כולם, לחבר את כולם, וזה רבנו מביא ברש פי ב' עין טובה, נקודה טובה בכל יהודי ובעצמך, זה מה שיוביל אותך לאמת. לא לאכול את עצמך. בעל שם טוב הקדוש אומר שכמו שהכוכבים מהירים בשמיים, אבל לנו, בני האדם, נראים קטנים מלמעלה. באמת הם ענקיים, אם היינו קרובים אליהם. אבל, אף על פי שהם ענקיים מאוד, אומר הבעל שם טוב, כך נראים בני ישראל אותו דבר. לנו, הכוכבים נראים קטנים מרחוק, אבל באמת, באמת, אם היינו קרובים אליהם ענקיים, אותו דבר ככה גם בני ישראל. למטה כאן בעולם הזה, אנחנו נראים קטנים. אולם קטנים בעינינו. אבל למעלה בשמיים, אחים יקרים, אנחנו גדולים ועושים שעשועים להשם יתברך. אנחנו ענקיים. כל יהודי הוא כוכב. כל יהודי בשמיים זו כזו נשמה ענקית. כל פסיעה שלך, כל מצווה, כל תפילה, כל לימוד, כל התבודדות. כל איזה רצון להתקרב. כל הזה לקום מכל נפילה, אף על פי שנפלת, אין שנפלת. זה שעשועים גדולים בשמיים. מהלכים רוקדים בקדוש ברוך הוא שר ושמח ורוקד. אנחנו יהודים, אחים יקרים, כל יהודי בשמיים זו נשמה כזו עצומה, כזו ענקית. חלק אלוקא ממעל, כמו שרבנו אומר, כל יהודי יהלום, אחים יקרים. אתה יהלום, אח יקר, תאמין, תחיה את זה. שם אוהב אותך, שם אוהב אותך בכל מצב. צריך להאמין בזה באמונה שלמה, כמה השם יתברך אוהב אותנו. כמה שנדבך עושה בשבילנו, רק טוב, רק רוצה להטיב איתנו ולפנק אותנו. צריכים להאמין בזה. צריכים לחיות את זה. נקריא משהו יפה שרבנו מביא בשיחות הר"ן. על עניין של קטנות אמונה. כתוב בפרשת וערה, על הפסוק מקוצר רוח ועבודה קשה. באמת רבנו הקדוש כמדומני בתורה פיוו, חלק שני מביא, מקוצר רוח, ועבודה קשה, דיינו חוסר אמונה, שלא הייתה לה אמונה. אבל רבנו מביא בשיחות הר"ן, תראו שם, תפתחו קוף מם. אומר רבנו, שכל העניין הזה של חוסר אמונה, הוא מפרש ואומר, שהקטנות שהיה בעם ישראל, נראה במבואר, בדברי רבנו, זכרו לברכה, שעיקר קטנות האמונה שלהן, של עם ישראל, היה בהן בעצמן. אתם שומעים, אחים יקרים? אני חוזר על זה. מבואר בדברי רבנו, זכרו לברכה, שעיקר מה? המקוצר רוח ועבודה קשה, חוסר אמונה. מה חוסר אמונה שלהם? שלא האמינו בשם? תקשיבו מלאן. שעיקר קטנות האמונה שלהם היה בעצמן. הם לא האמינו שהשם יתברך אוהב אותם. הם לא האמינו בעצמם. הם חיו את הרש פי ב' לדון את כל אחד לקו זכות מעם ישראל. אבל את עצמם הם רדפו. הם לא האמינו. ויש לפרש לפי זה, אומר רבנו, ויש לפרש לפי זה שלא האמינו בקדוש ברוך הוא שהוא טוב לכל
והם חשובים וגדולים בעיניו יתברך. הם לא האמינו, תראו מה זה. ומחמת זה היה בהם קטנות. וזה עיקר, וזה היה עיקר קטנות האמונה שלהם. מה שלא האמינו בהם בעצמם, שמה שהשם יתברך אוהב אותם. ואומר וממשיך ואומר, והכלל המובן מדבריו, שהאדם צריך שיהיה לו אמונה בעצמו. מה איזה אמונה בעצמו? גם הוא, שגם הוא חביב בעיני השם יתברך. כי לפי גדולת טובתו של השם יתברך, גם הוא גדול וחשוב בעיניו יתברך. תראו מה זה, אחים יקרים, הבן הוא מסביר לנו, שעיקר האמונה של האדם, מחוסר רוח, מקוצר רוח ועבודה קשה, חוסר אמונה, זה לא רק שאני מאמין שהשם קיים והאמונה שלי קטנה. הפגם הכי גדול שאתה לא מאמין אחר כך שהשם אוהב אותך. השם אוהב אותך, וזה מה שהרב חידש ואמר, שבכל פעם שאתה בא לפני הקדוש ברוך הוא, אין בתהילים, אין בתפילה, אין בתחילת התבודדות היומית שלך, כל פעם שאתה מתפלל, לא משנה מתי, אפילו פוקד קברי צדיקים, תמיד, תמיד, תמיד אומר רב, תתחיל עם השינון והידיעה הזאת, שהשם יתברך תמיד אוהב אותי, תזכיר את זה לעצמך כמו טוקי, שטיפת מוח של אמונה, תחדיר בראש, השם אוהב אותי, השם אוהב אותי, השם אוהב אותי, כמו מעבול, כל הזמן תחדיר את זה, זה שטיפת מוח מצוינת, לחיים סוכר. תחדיר את זה לעצמך, השם יתברך אוהב אותי ומטיב איתי, וכל רצוני רק עוד להטיב איתי, ועוד להטיב אותי, ועוד יותר טוב. וזאת התשובה הראשונה שאנחנו צריכים לעשות, ולומר לקדוש ברוך הוא כפשוט ובמילים שלנו. סליחה שלא האמנו מספיק שאתה אוהב אותנו. סליחה, תעזור לנו להאמין בזה ולדעת את זה ולחיות את זה בשלמות, כי זה הפתח לישועה. וזה נקודה מהרב שימנה כל החיים שלך מתחילים וכל ההצלחה מתחילה. ממש, אתה לא יכול להתקדם בלי שום דבר בעבוד השם, בלי הידיעה הזאת. תמיד, תמיד הידיעה הזאת והשינוי המתמיד שלה במוח, זה ממש משנה לך את החיים. זה משדרג לך את התפילה ואת הלימוד, משאיר חסיית הדשמיה בבית, בחוץ, בעבודת השם, בפרנסה, ברוחניות, בגשמיות. החיים שלך היו בסרט אחרת לגמרי. סרט אמיתי. אתה והקדוש ברוך הוא, הסרט האמיתי. מתי שתחדיר את זה? אתה תראה כמה שאתה מתפעל על תפילה עולה בדרייב גדול. בפול גז, אתה תראה איזה ישועות, איזה ניסים. אדם מתחיל בהיות עם השם יתברך אוהב אותי? אם השם לא רוצה להטיב איתי? זה ישועה במקום. זה ניסים גלויים, תמשיך עצמך שפע. אנחנו לומדים את זה בני ישראל. רבנו מביא פה, קוף מם, שיחות הרן. מקוצר רוח ועבודה קשה. שמה? שהם לא האמינו שהם חייבים בעיני השם יתברך. זה הגלות, אחים יקרים. בואו נצא מגלות להתגלות. בואו נבין את זה. שאת כל התפילות שלנו, שאנחנו מתפעלים תקווה שלמה ואמונה שלמה שהשם רוצה לעזור לנו ולהושיע אותנו, וההתבדויות שלנו יהיו אחרת לגמרי. אנחנו נזכה בכזה שפע, בכזה אור, בכזה הצלחה. אנחנו נזכה בכזאת אמונה. איזה שמחה זאת לדעת שהשם אוהב אותי. לדעת שהשם רוצה רק להושיע אותי. צריך להאמין בזה. השם אוהב אותך, השם צילך על יד ימינך. אני משתדל להגיד את זה כל שיעור את המשפט הזה. השם כמו הצל שלך, הוא תמיד לידך. תמיד, תמיד. תמשיך ישועות, תמשיך תפילות. תתפעל עליך, על המשפחה, על סובבים אותך, על עם ישראל. תגיד להם כל פעם שיש איזה צער, קושי בבית, בחוץ, תחזק, תהיה הבעל, תהיה זה שמולך קדימה. תהיה זה חבר שמחזק את החבורה, עם החבורה עדיין קצת תקועים בדרך. עדיין קצת מלאים בתאבות, בשטויות. תחדיר את זה, השם אוהב אותך, אחי יקר. השם רוצה להושיע אותך, תפנה אליו, תדבר איתו, תודה לו, תשמח. וזה בעצם מתקשר עם פרשת שבוע שלנו, שלא נגענו בה, אז ניגע באיזה נקודה קטנה, וזאת הברכה. זאת הברכה, זאת אומרת, זאת האמונה. הברכה, באמת, האמיתי שחושבים על זה עכשיו, זאת הברכה. מתי אדם רואה? הרגע אמרנו שהרב הסביר, שאדם ברגע שהוא ממשיך את התודה להשם, ולא רק התודה, בפרט האהבה להשם, שהשם יתברך אוהב אותי, להאמין בזה שכן שהוא אוהב אותי, זאת הברכה, זאת הישועה שלך. זאת הישועה שלך, שאתה מבין שהשם אוהב אותך, רוצה להטיב איתך, להושיע אותך. זאת הברכה, זה יפתח לך את כל השערים. אי אפשר לגעת בנקודה הזאת, אבל פרשת שבוע שלנו ככה מתחברת עם סוכות ונגמרת במשה רבנו. סוף התורה, אחים יקרים, לעיני כל ישראל, וימות שם משה, עבד השם. בעזרת השם היה איזה חידוש יפה מזה, נקריא לכם אותו בסייעתא דשמיא ונסביר. משה רבנו, רבן של כל ישראל, עבד השם, הפקר להשם אמיתי. רב, גדול ודגול, צדיק אמיתי, מלא ענווה ושפלות. מלא ענווה ושפלות. נפטר בארץ מואב במיטת נשיקה, והמדרש רבה מספר סיפור יפה, תקשיבו. כשמשה רבנו עלה להר נבו, חוץ מלראות את ארץ ישראל, ראה משה את כל מה שיקרה לעם ישראל בעתיד. דיינו את כל העליות והירידות.
הוא רואה את כל הירידות והירידות שלך, הצדיק תמיד תמיד. והוא רואה, הראו לו את הכל. ואז הקדוש ברוך הוא, המדרש מספר שהקדוש ברוך הוא ירד אליו עם שלושה מלאכים. מלאך אחד מכין את המיטה, השני פורס בגד פשטן בקצה המיטה, שבו ינוח ראשו, והמלאך השישי פורס בקצה השני, בד בקצה השני של המיטה, שבה ינוחו רגליו. ואז נטל הקדוש ברוך הוא את נשמתו במיטת נשיקה. את גופו של משה קובר הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. ולמה זכה משה כשהקדוש ברוך הוא יטפל בגבורתו? וכי ראינו שמישהו אחרי קברו אותו ככה? לא. חלק מיטת נשיקה הזה... אבל פה הקדוש ברוך הוא קבר אותו בעצמו. מפני שכאשר בני ישראל יצאו ממצרים, מה עשו בני ישראל? התעסקו בכסף ובזהב, לקחת השאל. ומשה רבנו איפה היה? איפה היה משה בזמנים האלה? הלך חיפש כסף וזהב? הוא הלך לחפש את עצמות יוסף. הוא ידע שיש צדיק, שיש עצמות של צדיק. הוא ידע שפוקדים את ציון הצדיק, נפתח שערי ים סוף. וזה נפקמין עלינו, אתה בא לאומן, אתה בא לרבנו, אתה בא לאריזל, אתה בא לבעל שם טוב, אתה בא לרשבי, אתה בא לכל קברות צדיקים, אתה מתפלל, אתה פוקד את הציון של הצדיק, אמנם אתה רואה רק בטונדה כזאת, אם בפנים, אם בכלל נשאר עצמות, מן הסתם זה צדיקים, אז העצמות עוד נשארו, וגם הגוף, אני בטוח, והכל חלק, אבל כל פנים, אתה פוקד את הציון של הצדיק, תאמין שפה קריאת ים סוף, וזה מה שרבנו ידע. הוא ידע שקריאת ים סוף זה רק בזכות העצמות של יוסף, בזכות זה שפוקדים את ציון הצדיק, זוכים לפקוד עקרות, זוכים לפרנסה, להתחתן, לשפע, להצלחה ברוחניות, לגשמיות, לגאולה, לניסים, לנפלאות. ולכן, משה רבנו, מספר המדרש שהיה מסתובב במשך שלושה ימים, ושלושה ילות אחר ארונו של יוסף, ולא מוצא, עד שנתייגע, ולא מצא אותו. מה ריבונו של עולם, איפה? אני מחפש את הצדיק. פגע משה בסרח בת אשר, ככה המדרש מספר. שאלה סרח את משה, למה אתה עייף? ענה לה, תראי, אני מחפש אותו המון המון זמן, אני לא מוצא אותו. אני לא מוצא את הקברו, את הקבר של הצדיק. אמרה לו, אין בעיה, בוא אני אראה לך. בוא עימי ואני אראה לך כאן הצדיק תמון. והמדרש ממש מספר שסרח הוליכה את משה אל הנחל. מיד עמד משה על שפת הנחל, נטל צרור, כנראה זה צרור אבנים, וזרק את הצרור לתוכו, ופנה אל יוסף בתפילה שיבקש רחמים מהשם יתברך ויעלה מן התאומות. מיד עלה ארונו של יוסף מן התאומות והחיל לצוף במים. אומר רבי נתן, אחים יקרים, תקשיבו טוב, שכל גאולת מצרים, כל גאולת מצרים הייתה תלויה בעצמות של יוסף, הצדיק האמת. וזה מה שאמרנו מקודם. וכן, אחים יקרים, כל הגאולה כולה בדור שלנו, בכלליות ובפרטיות, אח יקר אצלך ואצל כל אחד ואחד. בזכות זה שאתה פוקד את הציון של הצדיק. כי על ידי שפוקדים את ציון הצדיק וזורקים צרור של אבנים, זאת אומרת צרור של דיבורים, מעומק הלב, בהתקשרות לרבנו. רואים קריאת ים סוף, רואים ישועות, רואים ניסים ונפלאות מעל הטבע. זה למה כשבאים לציון, כשבאים לרבנו בראש שנה, ובכלל אמרו קברות צדיקים, פתאום רואים ישועות. למה? איך זה יכול להיות? הרי ארי זה לא דיבר איתי. הבעל שם טוב לא פנה עליי, רבנו לא פנה עליי, רשבי לא פנה עליי. אז איך זה יכול להיות? צדיקים ממידתם קרויים חיים. שפתותיהם, אח יקר, דובבות בקבר. רק תפתח את הפה, תדבר, אתה תראה ישועות. וזה מה שמשה רבנו מלמד אותנו. הכי מקרה, אם קריאת ים סוף פרטית שלך, בפרט בדור ובמצב שאנחנו נמצאים בזמן של מלחמה שכולם עלינו, זה רק על ידי שפוקדים את ציון הצדיק, ומקיים את הצעת העצות התבודדות ומתפעלים מאום כדלי באחים יקרים. ולכן, מספר המדרש של שרח בת אשר הובילה את משה רבנו אל הנחל, אמרנו. למה? כי הצדיק הוא הנחל נובע מקור חוכמה, שמתאר אותנו מכל הכתמים, מכל האבונות שלנו. משה רבנו חזה את כל מה שיקרה בעתיד לעם ישראל, בין בטוב ובין ברע, בין בעלייה, בין בירידה שלך, אחי יקר הצדיק, תמיד רואה מה יעבור עליך, אבל הוא איתך, הוא איתך. למה? משום שהצדיק רואה את כל הירידות והעליות שלנו, ולכן העצה שלו היא שלא נתייאש, אל תתייאש, אחי יקר, אסור להתייאש, אסור להתייאש לעולם, אל תתייאש. רבנו אמר, אין ייאוש בעולם כלל. אין ייאוש בעולם כלל, תמיד תחזיק חזק באמונה, תמיד תתפלל, תתפלל, לכל בעיה יש פתרון, רק בלי ייאוש ודיכאון, זה כלל הכי מקרים. לא להתייאש, זה מה שהצדיק רוצה, שלא להתייאש ולהמשיך בלימוד תורה, בתפילה, לבקש את האמת. אתם תראו, בסוף בסוף רואים את הישוע, בתפילה 101 ניסים ונפלאות. וזה מה שרבנו מלמד אותנו, הצעתו היא שלא להתייאש ונתחזק באמונה, כמו שאומר רבנו בתורה ו', מי שרוצה ללך... מי שרוצה ללך בדרכי התשובה צריך לחגור מותניו, דהיינו להתחזק באמונה,
שיתחזק עצמו בדרכי השם תמיד, בין בעלייה, בין בירידה. תמיד תדע, השם רוצה שתעבוד אותו אותו דבר בירידה כמו שאתה עובד אותו בעלייה. כששמח והולך לך, תעבוד גם כשלא הולך לך. גם כשקצת מריש ברקסים מלמעלה, כביכול, זה לא ברקסים החקר. זה מניות, מניות אותיות נעימות. רוצים עוד שתבקש אותו, עוד שתצעק אליו. כל מניעה, כל קושי שיש לך, כל ניסיון בחיים, זה מכתבי אהבה. זה פקסים שהקדוש ברוך הוא שולח לך. הוא שולח לך למה? כי שכחת לצעוק אליי. לפעמים קצת צריך לנער אותך שתתעורר. יש עליך מניות, רוץ לשדה. רוץ לשדה, קשה לך? לך לשדה. תריב עם השם בשדה. צעק להשם, ריבונו של עולם, ככה וככה עובר עליי. תעזור לי, תוציא אותי מתאהבות, מידות רעות. תראה, כך וכך פרנסה, כך וכך בחיים. מה עושים? תפנה אליו. החמן עלי בבעיה, אמרנו, השם רוצה את הלב שלך. הוא רוצה, ממילא, לי הכסף ועזב נאום השם צבקות, הוא ישליך עליך את הכל. יזרוק עליך מה שאתה רוצה, בתים, חוניות, נוחות. לעבודתו יתברך. לא בשביל לעשות סיבוב דאווין ולהוציא עיניים. מה שאתה צריך באמת הוא ייתן לך, אבל תבקש מעומק הלב, תבקש אמת. תבקש תכלית, הוא ייתן לך. יותר משהעגל רוצה, יותר משהעגל רוצה לנוק, הפרה רוצה להניק. יותר משאתה רוצה את הישוע, כשבוך הוא רוצה להושיע אותך, להשפיע לך שפע. לזרוק עליך בוכתות של כסף, בוכתות של תפילה ותורה, בוכתות של רוחניות. אבל תבקש, תבקש, תקבע פגישה עם המלך. וזה מה שאנחנו עומדים בסוף התורה. ולכן משה רבנו זוכה לתואר עבד השם. למה? כי הוא לא חשב על עצמו כלל. אלא רק לעשות את רצון השם יתברך, זה מה שמעניין אותו, לא כסף ולא זהב, אני רוצה רצון השם. וממילא כבר פרנסה הכל בא, תרצה את השם, ממילא הכל יבוא. בלי דמיונות, תבקש בעיקר על אמונה, תהיה ממוקד, אמונה, אם אלה הכל הצער והפרנסה, הכל יבוא. אפשר להתבודד על זה ולהתפלל על זה בשפה שלך. אבא, תן לי כך וכך גשמיות, אבל באמת, אל תבזבז את השעה שלך, חבל. יש לך שעה יפה להגיע, פגישה מול המלך, פגישה אישית. זה השעה הכי יפה ביום שלך. נצל אותה לדברים רוחניים. נצל אותה לדברים רוחניים, לדברים של אמת. וכי השם יתברך לא יודע שיש לך בעיה בכסף, בבית, בלימוד תורה שלא הולך, בתפילה, בעבודת השם, בבעיות חברתיות, בריאותיות שלא נדע, וכן והלאה. הוא לא יודע את זה? קודם כל הוא יודע הכל. אז מה הוא מצפה? שנדבר איתנו, שנדבר איתו. אין בעיה, צריך לדבר איתו. אבל מה, כל השעה נבזז את השיחה ככה? כל ההתבודדות שלנו, גם אתה מתפעל 5 דקות ביום, תבזז כל 5 דקות רק על זה? תתפעל נקודתית. בעיקר אבל תתפעל רוחניות. המילה, הרע יתבטל. שם יודע את הבעיות שלך. הוא יודע. הוא רוצה שתבקש אמת, תבקש רוחניות, תבקש לצאת מתאהבות, מידות רעות. ממילא כל השפע כבר יבוא אליך. אין הגשמי ואין הרוחני. תתפעל, תחליט, להיות יהודי טוב, אדם טוב. אך, איזה יופי, איזה יופי. כמה אנחנו זוכים פה, ברוך השם, ללמוד עצות נכונות לחיים. שרבנו זכה לתואר עבד השם. אמרנו כי הוא לא חשב על עצמו, הוא רצה תחליט, הוא ביקש רק את רצון השם. וזה מה שמשה רבנו מלמד אותנו, אחים יקרים, שהעיקר זה להתמסר להשם לגמרי. כיפשו אותו. להיות אפקר להשם. זה מה שתרצה. תגיד לבורא עולם, ריבונו של עולם. עכשיו מסתיים את השנה, אני רוצה להיות אפקר להשם כמו משה רבנו. כמוני מה אמר רבנו. תרצה להיות כמו משה רבנו, אפקר להשם. לא בשמיים, אח יקר, תרצה. העיקר זה הרצון. להילחם על האמונה, אח יקר, להתמסר להשם לגמרי, זה אומר להילחם על האמונה. להילחם על האמונה, זה אומר כל מה להתפעל על אמונה. השם, תן לי אמונה שאתה תמיד אוהב אותי. תן לי אמונה שאתה שמח בי. תן לי כוחות לעבוד אותך. כל החיים זה מלחמה, אחים יקרים. כל אנחנו פה על האדמה, אין מנוחה. מנוחה בעולם הבא. בעולם הזה זה עולם העשייה. עולם המייסה, באנו לעבוד. באנו להתפעל, וכמובן, הכל בחשק, בשמחה. בלי עצבות, בלי לחץ. שמחה, השם, תן לי אמונה. תן לי אמונה, תשמח אותי. זכה אותי להאמין שאתה אוהב אותי. זכה אותי להאמין שכל מה שאתה זה, כל זה לטובה שאני אחיה את זה, כי זה המציאות. כל זמן שאני לא משתה אוהב אותי, זה שקר גמור. לחיות את זה, להתפלל לזה, והעיקר להפיץ את זה החוץ על העולם, שגם הם עסקו, כל האחים שלנו, להפיץ בעולם שהשם הוא המלך, שהשם יתברך אוהב אותנו, שהשם הוא אלוקים, ולאמונה הזאת, אחים יקרים, כולנו יכולים להגיע, רק דרך תפילה אישית, דרך התבודדות, יומיומית, יומיומית, כל יום התבודדות. זה נקרא עבד השם החקר, שיש לך גם תפילה וגם תורה, כמו שאמרנו בתחילת השיעור. להראות, וזה מה שרבנו בעצם אומר, שרבנו, לפני שהוא הסתלק, מסופר עשר ספי קודש, שרבנו זל שעה אחת קודם הסתלקותו, עשה אגרו וניענע עמו בחוזק. ככה, ממש כמה דקות ספורות כנראה לפני שהוא נפטר. מה רצה פה להראות בעצם? למה הוא ניענע אגרו סתם? אלא מה? כתוב בשיח ספי קודש שרבנו רצה להראות לנו, אמנם אני עומד להסתלק, אבל אני איתכם. להראות שהוא בא על מלחמה ברוחניות ובגשמיות. גם אחרי שאני מסתלק, אני עדיין נמצא איתכם, אני עדיין איתכם.
אני עדיין איתכם, ענן בחייבות הטל ימילתא, בחברות, באהבה ביניכם, אני עדיין איתכם ביניכם, רק תשמרו על ביחד, תשמרו על תפילה, אני עדיין איתכם, גם בגשמיות וגם ברוחניות, אף על פי שאני מסתלק, להראות שהוא בא המלחמה ברוחניות בגשמיות, כי משה רבנו, אחים יקרים, שאיתו מסיים את התורה, הוא הצדיק האמת, נלחם בשבילך, אח יקר, גם אחרי הסתלקותו מן העולם הזה. וזאת כאשר אנחנו מקיימים את הצעת הצטושי, ההתבודדות, שיחה עם השם, כי זה הדבר הכי עיקרי בעבודת השם. כמובן, לא נזניח את התורה, אמרנו, תורה ותפילה. זה המתכון, אחים יקרים. וזה מה שקורה בעצם, אחים יקרים, ועל זה צריכים להתחזק. ולכן התורה הקדושה מסיימת התורה שלו, קם נביא בישראל כמשה עוד, אשר ידע את השם פנים בפנים. רשי על המקום מפרש, מה זה ידע את השם, ידע את השם פנים בפנים? רשי מסביר שהיה מדבר אליו בכל עת שרוצה. שמעתם מה אומרים כאן אחים יקרים, וזה אנחנו מסיים את השיעור? לדבר אליו בכל עת שרוצה. התורה הקדושה זה לא ספר סיפורים. זה לא איזה קומיקס או איזה גיבורי טלוויזיה עם כוחות על-טבעיים שרק הם יכולים לפוצץ צלעים ולשבור קירות. רבנו אמר כמוני ממש. גם משה רבנו אומר לנו כמוני ממש. התורה מסתיימת, רשי מסיים ואומר שם, יכול לדבר, אומר ככה, זה השושה, מדבר אליו בכל עת שרוצה. אח יקר, התורה הקדושה, קודש הבריחו ושכינתה, משה רבנו, שכתבת גם את התורה, אומר לך, אתה יכול לדבר בכל עת עם הקדוש ברוך הוא, מתי שאתה רוצה. זה לא רק אני, זה לא רק צדיקים, זה לא רק יחידי סגולה, זה לא רק רבנו הקדוש. רבנו אמר כמוני ממש, גם משה רבנו אומר לך כמוני ממש. תדבר עם השם, אח יקר. שיסיים את התורה, שיסוד קניין אמיתי של תורה, ולהתחיל משבוע הבא בעזרת השם, שנה חדשה, התחלה חדשה מבראשית, זה לקנות את זה אמיתי, מתי שאתה מדבר עם השם בכל עת שאתה רוצה. כל יום תקווה לך פגישה עם השם והאימא, כי זו כל העבודה שלנו כאן בעולם הזה, אחים יקרים, כל אנחנו דורכים על הרגליים, כל עוד השם נתת לנו נשמה בגופנו, שפועמת, לב פועם, כל זמן שהגוף שלנו פועל ועובד, צריכים לדבר עם השם, להלל את השם, לשמוח, להודות להשם בכל עת, בכל מצב. ועל ידי זה, אחים יקרים, הכל יתגשם ותבוא הגאולה ברחמים. אמן. חג שמח.